עכשיו, אחרי שהבנו מה זה פחות או יותר ונכנסנו לחשבונות, מה שאנחנו הולכים להתעסק איתו ראשון זה הנושא של סקירת ספרות, מבוא, איך שלא קוראים לזה במוסד האקדמי שבו אתם נמצאים, בדרך כלל זה נקרא מבוא וסקירת ספרות. אז בעצם אני שאלתי את גוגל בארד שאלה ראשונה, איך אתה יכול לעזור בסקירת ספרות לעבודה סמינריונית? אוקיי? אז הוא אומר לי, אני יכול לעזור לך בסקירת ספרות לעבודה סמינריונית בדרכים הבאות. אני יכול לעזור לך למצוא מקורות רלוונטיים, פגז, טוב לנו, נכון? אני יכול לעזור לך לסכם מקורות, גם טוב לנו. אני יכול לעזור לך לזהות פערים במחקר, אני יכול לזהות מאמרים או ספרים שלא נכללו בסקירה שלך, וזה יכול לעזור לך לוודא שאתה מכיר את כל המחקרים הרלוונטיים. הוא בעצם יכול להביא לך מחקרים רלוונטיים, אם כבר יש לנו סקירת ספרות, אז אנחנו יכולים לשים את הסקירת ספרות שלנו בתוך הטקסט, בתוך בעצם הפנייה שלנו לגוגל בארד, והוא יעזור לנו להבין אם זה טוב או לא טוב, ואני יכול לעזור לך לכתוב סקירה מאורגנת, רהוטה ומשכילה. הלוואי עלינו, נכון? כל הנקודות. מדהים. אז לטובת ההדרכה הזאת אני בחרתי את הנושא של שחיקה בעבודה ורווחה נפשית. זה הנושא של הסמינר, של התזה, לא משנה מה, של העבודה שלי, אוקיי? כמובן שכל אחד שרואה את ההדרכה הזאת, יש לו נושא אחר לעבודה. היופי הוא שזה לא משנה מה הנושא, אוקיי? כי הוא מאסטר תוכן, המודלים של השפה האלה. אז לא משנה איזה נושא נבחר, מה שאני רוצה שתשימו לב אליו, זה לפקודות שאנחנו נותנים לו, אוקיי? לא משנה מה הנושא עצמו, אנחנו הולכים להסתכל על הפקודות שכדאי לתת לו, כדי שהוא בעצם ייתן לנו את הדברים שאנחנו מחפשים, ובעצם יעזור לנו להגיע ל-90% בעבודה. אז לא להיבהל עכשיו מזה שלכם הנושא בעבודה הוא אחד, ואני מציג על נושא אחר של שחיקה בעבודה, זה לא משנה, אוקיי? מה שמשנה זה לא מה אני מחפש, זה איך אני מחפש. זה היופי של הכלים האלה, ואנחנו נבין איך לחפש. בבקשה, כותרת ראשונה, אוקיי? בעצם בקשה ראשונה שלי בגוגל בארד, ובואו אני אראה לכם איך זה נראה. הבקשה הראשונה שלי הייתה, תעשה לי סקירת ספרות עם מקורות עדכניים על נושא של שחיקה בעבודה, ואם הנושא שלכם הוא משהו אחר, על נושא של משהו אחר, אוקיי? זה לא באמת משנה. ברגע שכתבנו לו את זה, הוא נתן לנו פה וואחד פסקה, או אפילו 2, אתם עוד מעט תראו, על מה זה שחיקה בעבודה. אז הוא אומר לי, בטח, הנה סקירת ספרות עם מקורות עדכניים על נושא של שחיקה בעבודה. והוא אומר לנו מה זה שחיקה בעבודה. הוא אפילו אומר לנו שזה מאופיין על ידי 3 מרכיבים, תשישות רגשית, דפרסונליזציה וירידה בתחושת הישג. ממש דברים שאנחנו יכולים לכתוב בעבודה שלנו, אם זה סמינר או תזה, ממש פרקים שאנחנו יכולים להכניס למבוא. שחיקת בעבודה היא תופעה נפוצה, והיא משפיעה על אנשים בכל הגילאים והמקצועות, יכולה להיגרם ממגוון גורמים, כולל כל הגורמים האלה, יכולה להוביל למספר בעיות, כולל כל הבעיות האלה. יש מספר דרכים למנוע שחיקה בעבודה, כולל לקבוע גבולות ברורים בין העבודה לחיים האישיים, ככה לקחת הפסקות במהלך היום. זאת אומרת, הוא כבר מדבר איתנו, שימו לב כמה מידע קיבלנו רק מהבולט הראשון, אוקיי? מתעשה לי סקירת ספרות על נושא של שחיקה בעבודה, קיבלנו מה זה שחיקה בעבודה, קיבלנו מה הגורמים שגורמים לשחיקה בעבודה, קיבלנו מה היא יכולה להוביל, לאיזה בעיות היא מובילה, וקיבלנו דרכים למנוע שחיקה בעבודה. עכשיו, לכל אחד כזה, כמובן זה לא מספיק לנו העמוד הזה בשביל סקירת ספרות, על כל אחד כזה אנחנו יכולים לכתוב לו, גוגל בארד, חבר שלנו, תרחיב לי בבקשה על ההגדרה של שחיקה בעבודה, ואז הוא ירחיב לכם על החלק הראשון. אני יכול להגיד לו, תרחיב לי בבקשה על הגורמים שגורמים לשחיקה בעבודה, והוא ירחיב לנו על החלק הזה. אוקיי? בעצם אנחנו יכולים כל חלק כאן להמשיך את השרשור ולבקש ממנו שידבר איתנו עוד ועוד. אוקיי? בואו נראה רגע איך זה נראה במערכת עצמה. אז אני נכנס לגוגל בארד ואני עולה למעלה. אוקיי, שימו לב. אז בעצם אנחנו אמרנו לו, תעשה לי סקירת ספרות של מקורות עדכניים על נושא של שחיקה בעבודה. בואו נפתח צ'אט חדש כדי שלא נתבלבל. שיחה חדשה, אתם רואים לוחץ שיחה חדשה, וכאן למטה כתוב את ההנחיה. אז אני אומר לו, תעשה לי סקירת ספרות של מקורות עדכניים על נושא שחיקה בעבודה.
עכשיו הוא יחשוב קצת, נכון? מותר לו קצת לחשוב, ונתן לי פה השלכות, אפילו נתן לי תשובה יותר טובה, נכון? גורמים רבים, שחיקה בעבודה, ככה וככה, מה ההשלכות של זה, השלכות אישיות, השלכות ארגוניות, כל דבר כזה אתם יכולים לבקש ממנו להרחיב, אוקיי? אנחנו יכולים לבקש ממנו להרחיב כמה שיותר על שחיקה בעבודה. אז בוא נגיד נלך על, אוקיי. מעניין אותי מניעה וטיפול, אוקיי? כי הנושא שלי זה על בעצם טיפול לשחיקה בעבודה, או מה צריך לעשות כדי למגר שחיקה בעבודה. אז אני אומר לו, תרחיב לי על נושא המניעה וטיפול. וואי. תרחיב לי על נושא המניעה וטיפול. בואו נראה מה יש לו להגיד. אוקיי, אז הנה אתם רואים, קיבלתם עוד המון, בעצם עוד מילים, עוד אופציות שיכולות להיות רלוונטיות אליכם לכתיבה בחלק של המבוא של הסקירת ספרות בעבודה. הוא פשוט נותן לכם כל מיני דברים שאפשר לעשות ברמת הטיפול וברמת המניעה. נגיד אנחנו בעבודה רוצים שהמסקנה תהיה שניהול נכון של עומס עוזר בשחיקה בעבודה, אז אני יכול להגיד לו תרחיב לי על ניהול נכון של העומס, אוקיי? ככה כל הזמן לבקש ממנו עוד ועוד דברים. אז בעצם אנחנו איתו מקבלים עוד ועוד טקסטים על התוכן שאותו אנחנו רוצים לכתוב בעבודה. כל פעם שאנחנו רוצים שהוא ירחיב לנו על משהו, אנחנו יכולים לבקש ממנו להרחיב. שימו לב לאופציה הזאת כאן של טיוטות, אוקיי? טיוטות אחרות. אתם יכולים בעצם לקבל ממנו כל מיני גרסאות. אם אנחנו אומרים וואלה, אני לא מספיק לי הגרסאות האלה, אני רוצה עוד קצת לראות כדי להשוות, אנחנו יכולים ללחוץ על הרפרשר הזה, והוא יעשה לי עוד פעם את התגובה, הוא ייתן לי תגובה חדשה לגמרי, אוקיי? חדשה, כמובן עם קצת אותם מילים דומות, אבל תגובה חדשה, אוקיי? בדרך כלל אנחנו לא נצטרך את זה, ומספיק ללכת עם הטיוטה הראשונה שלו. יפה מאוד, אם אנחנו חברים שלו, יכולים לעשות לו תשובה טובה, תשובה לא טובה, לא באמת משנה. יפה. עכשיו, אחרי שבעצם קיבלנו הרבה מילים שאנחנו יכולים לשים בעבודה, הדבר שהוא לא פחות חשוב לנו זה מאמרים, אוקיי? אנחנו רוצים למצוא מאמרים. אז אני יכול להגיד לו, תמצא לי מאמרים, וחשוב לכתוב פה, הנה זה טיפ חשוב, מאמרים אקדמיים, אוקיי? לא, כי אם אתם לכתוב לו מאמרים, אז הוא יכול להביא לכם כל מיני עיתונים בחול, כל מיני מקורות מידע שהם רלוונטיים, אבל הם לא רלוונטיים לעבודה אקדמית. אז תמצא לי מאמרים אקדמיים על נושא השחיקה בעבודה. בואו נראה מה יש לו להגיד. שימו לב בזמן שהוא טוען שאני מדבר איתו, כמו שאני מדבר עם איזה עוזר אישי שאין לי, אוקיי? כי פשוט אנחנו מדברים איתו בקשות. אני לא צריך לכתוב לו תודה, סליחה, שלום, מה שלומך, לכתוב לו תכלס, כמו שהייתם מדברים עם מישהו. תחשבו שיש לכם חבר שהוא יודע את הכל, ואתם פשוט יכולים לדבר איתו שיחה רגילה. תמיד להיות בראש, אנחנו בשיחה רגילה איתו. אוקיי, אז הנה כמה מאמרים על נושא של שחיקה בעבודה. וכאן מגיע איזה קאץ', אוקיי? גוגל ברד הוא אמנם מאוד מתהדר בזה שהוא נותן לנו מאמרים שהם מאמרים שקיימים, אבל אנחנו תמיד צריכים לבדוק אותו. במאמרים שהוא ייתן שהם משנים מוקדמות כמו 2001, נגיד 2001 או 2004, סביר שהמאמרים שהוא נותן זה מאמרים רלוונטיים וקיימים בגוגל סקולר. מאמרים שהוא נותן משנת 2022, מה שנקרא קפדהו וחשדהו, לא להאמין למה שהוא אומר, אוקיי? אז בוא, איך אני בעצם בודק אם המאמר הזה קיים. בשביל לבדוק אם המאמר הזה קיים, אני הולך לגוגל סקולר. מי שלא מכיר, גוגל סקולר זה סוג של מנוע חיפוש של מאמרים של גוגל, שאם אתם הקלטתם פה מאמר שקיבלנו מהתוכנה של ChatGPT, ואכן המאמר מופיע בגוגל סקולר, מבחינתכם זה כל הנקודות, אין בעיה, אפשר לסמוך על זה. אם המאמר לא מופיע בגוגל סקולר ולא מופיע בעוד אתר שנקרא PubMed, אוקיי? שני אתרים מרכזיים, גוגל סקולר ו-PubMed, אם המאמר לא מופיע בשני האתרים האלה, אנחנו לא ניקח את המאמר הזה לעבודה, ואנחנו בעצם
נבחר מאמרים אחרים ואני אראה לכם איך, אוקיי? אנחנו לא נסמוך על מאמרים שאין בגוגל סקולר או בפאבמד. אז אני מכניס את המאמר הזה בגוגל סקולר, והנה אני רואה Job Burnout, אוקיי? שחיקה בעבודה, שזה בדיוק השם של המאמר, זה משנת 2001, אוקיי? אותם אנשים, ומשמע המאמר הזה תקף, יש אותו, הוא קיים, אני אפילו יכול להוריד פה גרסת PDF של המאמר הזה, לא שזה מעניין אותי, אני עוד מעט אראה לכם למה זה לא מעניין אותי, אבל יש את המאמר הזה, סגרנו את הפינה, תודה גוגל, נתת לנו מאמר שקיים. עכשיו אני רוצה לבדוק, המאמר הזה בודק שחיקה בעבודה, שזה הנושא של העבודה שלי. אז בוא נראה מה יש במאמר. עכשיו אני יכול לקרוא את המאמר, הורדנו אותו, נכון? אני יכול לקרוא את האבסטרקט וכל מיני דברים כאלה, אבל בוא נגיד שאין לי הרבה זמן ואין לי הרבה כוח, אז אני יכול פשוט להעתיק את המאמר ולהגיד לו, תסכם לי את המאמר בנקודות מרכזיות. ניתן לו לחשוב על זה רגע, ובוא נראה מה יש להגיד. אוקיי, הוא נותן לנו נקודות מרכזיות של המאמר, דברים שכתובים במאמר ואנחנו יכולים להשתמש בהם לעבודה שלנו בצורה טובה, וזה פנטסטי. עוד פעם, זה כל העניינים של ההגדרה, גורמים, השלכות, אז זה דברים שכבר קיבלנו אותם, אוקיי? אז עכשיו, מה קרה בעצם? אנחנו קיבלנו את הסקירת ספרות של גוגל ברד על שחיקה בעבודה, או לא משנה איזה נושא שאתם רוצים. עכשיו אנחנו יודעים שבמאמר הזה, המאמר הזה משנת 2001, מדוברים כל הדברים שאנחנו קיבלנו בסקירת ספרות שלנו מגוגל. אז בעצם שאנחנו נכתוב את הסקירת ספרות, אנחנו יכולים בהחלט לצטט את המאמר הזה כמקור לדברים שאנחנו כתבנו בסקירת ספרות. וככה אנחנו בעצם אוספים ציטוטים. בואו נחפש עכשיו, לדעתי, נגיד הנה ניקח מאמר מ-2023, סבבה? שזה מאמר סופר עדכני, או אתם יודעים מה? בואו ניקח מאמר מ-2022. מאמר סופר עדכני. בואו נראה אם זה משהו שהוא הנפיץ או שיש אותו. אוקיי, אז אני רואה בגוגל ברד שאחרי השמות של האנשים, השם של המאמר זה The Economic Burnout of Work-Related Burnout in Europe, ובואו נראה אם יש לנו את זה. אוקיי? אז כאן הוא נתן לי 3 מאמרים משנת 2023, שזה לא רלוונטי אליי. אוקיי? אז בואו נראה אם אני אעתיק רק את השם, אוקיי? סליחה. אז בואו נעתיק רק את השם. גם את השם של המאמר הוא יכול למצוא. עד לז'ורנל. תביא את המאמר הזה. אתם רואים? אני מסתכל פה מאמר ראשון, Work-Related Burnout Syndrome in Physician in Spain, אוקיי? שזה לא המאמר שלי, The Economic Burnout of Work-Related Burnout in Europe, אוקיי? מסתכל במאמר השני, זה לא המאמר שלי. אני מסתכל במאמר השלישי, זה לא המאמר שלי. זאת אומרת, יש מצב שהוא הנפיץ לנו פה מאמר. גם אם הוא הנפיץ לנו מאמר, אתם יכולים לראות שעצם זה שאני כתבתי בעצם את הכותרת של המאמר המונפץ שהוא נתן לי, זה נותן לי עוד מאמרים רלוונטיים מאוד, אוקיי? מהשנים האחרונות, שזה הרבה פעמים מה שאני רוצה, שזה מאמרים קיימים, אוקיי? אז אנחנו יכולים רגע ללכת לפאבמד, לראות אם יש את המאמר הזה בפאבמד. בואו נראה. לא, אנחנו רואים שאין את המאמרים האלה בפאבמד, זאת אומרת שהוא כנראה הנפיץ לי מאמר. למרות שהוא הנפיץ לי מאמר, אני יכול לראות שיש לי פה עוד מאמרים, אוקיי? שהם רלוונטיים, מאמרים שאני יכול להשתמש בהם. אז נגיד אני הולך על מאמר מ-2020, כי זה טוב לי, זה מהשנים האחרונות, זה ייראה לי טוב בעבודה. אז אני עושה לו, כבודו, אתם יודעים מה? אפילו נעשה לו ככה, כבודו. איפה אתה? תודה. צטט לי את זה, שימו לב לכפתור הזה, צטט. לפי APA, אוקיי? ואז אני הולך לגוגל ברד, ואני אומר לו, סליחה,
אפילו לא הייתי צריך לכתוב לו תסכם לי את המאמר הזה, הוא הבין אותי לבד. ואז הוא כותב לי מה יש במאמר הזה. אם המאמר הזה רלוונטי אליי, אני יכול לקרוא אותו. ואם אני לא רוצה לקרוא אותו ואין לי כוח, אני יכול פשוט, בגלל שזה מאמר קיים, אני יכול פשוט לכתוב את הדברים האלה במבוא ולצטט את המאמר הזה. נגיד, המחקר מצא כי שכיחות השחיקה בעבודה בקרב רופאים בספרד היא 45%. השכיחות הייתה גבוהה יותר בקרב רופאים צעירים. זה פשוט זהב טהור, נכון? זהב טהור להכניס לעבודה. רופאים העובדים בתחומים תחרותיים יותר, ורופאים שדיווחו על עומס עבודה גבוה יותר. אוקיי? מחקר מצא שהגורמים העיקריים לשחיקה הם עומס בעבודה, לחץ, חוסר תמיכה, פשוט זהב טהור. אני יכול לצטט, אני יכול לקחת פסקה לעבודה שלי, ואשכרה לצטט את המאמר הזה. אוקיי? עוד דבר שאני רוצה להראות לכם סביב מאמרים, אוקיי? אז אמרנו בעצם להיזהר מגוגל ברד בכל הנושא של מאמרים. הוא יכול להנפיץ עליכם מאמרים, כאן אנחנו חיפשנו מאמר משנת 2022, הוא לא קיים, או שהוא לפחות לא קיים במנועי חיפוש העיקריים של המאמרים שהם גוגל סקולר PubMed, ולכן אנחנו לא רוצים עכשיו להצטבח עם כל מיני ג'ורנלים שאולי יש אותם, אולי אין אותם וצריכים לחפש אותם בנרות, לא מעניין. אז ראינו שלמרות שהמאמר הזה לא נמצא זמין, מספיק שאנחנו נכתוב את הכותרת של המאמר, איפה זה היה? מספיק שאנחנו נכתוב את הכותרת של המאמר, אנחנו נקבל כן מאמרים שקיימים וזמינים, ואז את המאמרים האלה אנחנו יכולים ללחוץ צטט, אוקיי? להעתיק את ה-APA ולהגיד לו סכם לי את המאמר, וככה בעצם אנחנו יכולים סופר להתקדם עם מאמרים, להוציא מאמרים, לשלב מאמרים בתוך פסקאות בעבודות, מדהים, אוקיי? עוד משהו שאני יכול לבקש ממנו ואני רוצה להראות לכם פקודה מעניינת, אני יכול להגיד לו, תיתן לי מילות חיפוש רלוונטיות למאמרים אקדמיים על שחיקה בעבודה. אוקיי, אז הוא נתן לי מילות חיפוש, אבל אני רוצה, תיתן לי מילות חיפוש באנגלית, אוקיי? מילות חיפוש באנגלית. אוקיי, אז החבר שלנו בעצם, הידיד שלנו, ייתן לנו המון מילות חיפוש שאתם יכולים להכניס בגוגל סקולר ולמצוא מאמרים לפי הכותרת שנראים לכם רלוונטיים, לקחת את המאמרים ולהגיד לו סכם לי את המאמר, סכם לי את המאמר, סכם לי את המאמר. אנחנו מתקדמים בקצב מסחרר, תחשבו שהייתם צריכים לעשות את זה בעצמכם ולחפש ופה ושם, הוא עוזר לנו מאוד. עכשיו, סביב הנושא הזה של המאמרים, עוד אופציה היא, אוקיי? אז אם נסכם את מה שהיה לנו עד עכשיו, אנחנו אומרים מאמרים שגוגל ברד נותן, אנחנו עובדים במשנה זהירות, אם הם ישנים סביר שהם קיימים, אם הם חדשים אתם יודעים, מעל כזה 2015, יכול מאוד להיות שהוא הנפיץ אותם, או שהם במאגרי מידע שאין לנו גישה אליהם, ואין לנו כוח לחפש אותם, וזה לא מתאים לנו. במצב כזה, אנחנו יכולים לקחת את הכותרת של המאמר ודרכה למצוא מאמרים בגוגל סקולר, להגיד לו לסכם, ובלי קשר לזה אנחנו יכולים להגיד לו תן לנו מילות חיפוש שיעזרו לנו למצוא מאמרים בנושא של העבודה שלנו. עכשיו בוא נלך רגע לחבר שלנו ChatGPT, אוקיי? ב-ChatGPT המאמרים שתקבלו יחסית יהיו מאמרים שכן קיימים, זאת אומרת יותר סביר שהם קיימים. אז בוא נראה, נגיד, זה כבר שאלות שאני שאלתי אותו בזמנו, בוא נלך לחפש את זה. אוקיי, כמובן שאני התפרעתי איתו לכל הכיוונים, חיפשתי דברים גם על זיכרון עבודה, מלא דברים, יש לי עסק בסטטיסטיקה ועזרה למחקרים, ואני באמת הרבה מתעסק עם זה ומבין במה מדובר. אוקיי, אז אני משתמש בו יחסית לעתים תכופות. אז גם פה סקירת ספרות על שחיקה בעבודה, אתם רואים, ביקשנו ממנו אותו דבר, ואם זה יותר נוח לכם, אז אפשר לעשות את הסקירת ספרות הזאת. לדעתי, גוגל ברד הוא יותר טוב בזה, בטקסט בעברית מ-ChatGPT, ולכן בשביל לקבל ממש פרקים, כמו סקירת ספרות ואשכרה לקבל תוכן איכותי, אני ממליץ על ברד ולא על ChatGPT. לעומת זאת, במאמרים הוא יותר טוב
מגוגל ברד, ובוא נראה, הנה מאמר מ-2016, נכון? יחסית מעניין, מאמר מ-2016, מעתיק אותו, שם אותו בגוגל, בלה בלה בלה, בוא נראה, אני אפילו לא הסתכלתי איך קוראים למאמר, called relation job, design and the motivation to make a process different, ובוא נראה מה זה, אוקיי, פה השם של המאמר הוא burnout, אוקיי? אז זה לא אותו מאמר בכלל, אתם רואים, הוא גם הנפיץ לנו מאמר, אבל הוא הביא לנו מאמר שמצוטט על ידי 2480 מאמרים, ועוד פעם אנחנו יכולים לעשות צטט ולבקש ממנו שיסכם לנו את זה. אז אתם רואים, הוא נותן לכם מאמרים ישנים יותר, בדרך כלל הם יהיו, חוץ מהדוגמה הזאת של 2016, בדרך כלל הם יהיו קיימים. הנה המאמר הזה מ-2009, nurse turnover, the mediation rule of burnout, ואני רואה שזה אותה מאמר, כי זה גם הכותרת של המאמר שאני העתקתי מ-ChatGPT, וגם יש את המאמר הזה פה. אוקיי, אז לסיכום, הם יודעים לתת מאמרים עד סביבות שנת 2010-2012, מאמרים שקיימים. מעבר לזה, אנחנו כנראה שהם מנפיצים לנו מאמרים. אם הם מנפיצים לנו מאמרים, אנחנו בודקים בגוגל סקולר, תמיד אנחנו בודקים בגוגל סקולר, אם המאמר קיים או לא. אם הוא לא קיים, סביר שמתוך כל המאמרים שגוגל סקולר מציע לנו, עם שמות דומים, אנחנו נמצא מאמר שיהיה לנו סופר רלוונטי, ולכן אנחנו יכולים להשתמש במאמרים האלה שגוגל סקולר מציע, ללחוץ צטט, APA, Ctrl C, מעתיק את זה, הולך עכשיו סתם לגוגל, לא לגוגל ברד, אלא ל-Chat GPT, ואני עושה לו New Chat, ואני אומר לו, סכם לי את המאמר, אדוני. יאללה, והוא מתחיל בעצם לקשקש איתנו קשקושים. שימו לב נגיד פה, בחקרם המחברים עוסקים בתופעת התפטרות בענפי האחותות ומנסים להבין מדוע אחיות מתפטרות ממשרותיהם. זה עברית קצת קלוקלת, בגוגל הוא יותר טוב בעברית, אוקיי? אוקיי, הוא אומר לנו שזה מעודכן לסוף 21, אבל המאמר הזה מ-2009, אז אין לנו בעיה. אז בגלל זה עדיף לדעתי לעשות את זה בגוגל ברד, אוקיי? להגיד לו, סכם לי את המאמר. כי הוא מבין עברית יותר טוב, אבל אפשר לעשות את זה גם ב-Chat GPT. יפה, אתם רואים, כל סיכום כזה אתם יכולים להכניס בשלוש שורות בעבודה, במאמר הזה והזה, בוחנים את תפקיד השחיקה אצל החיות וככה וככה, נמצא שעומס בעבודה וככה וככה, ולצטט את המאמר, עוד פעם לא משנה מה הנושא, יהיה נושא אשר יהיה. אז אם רגע אנחנו מסכמים את נושא המבוא והסקירת ספרות, אנחנו בעצם מדברים על זה שגוגל ברד בעיקר בעברית, אבל גם ChatGPT יכולים לתת לנו אחלה תוכן איכותי בצורה סופר מהירה, שאנחנו יכולים להכניס כפסקאות ממש לעבודה. אנחנו לא נכניס פסקה בעבודה, לא נראית ככה, נכון? עם בולטים ודברים כאלה. אנחנו נקרא מה הוא כתב, או אפילו נעתיק את כל התגובה הזאת, העתקה, אוקיי? והבנתי, ואנחנו נעביר את זה לקובץ וורד שלנו, נערוך את זה מעט, לא נשלח את זה בדיוק כמו שהוא כתב, נערוך את זה, נשים מילות קישור קצת אחרות, נשנה את הסדר אם בא לנו, בעצם נעשה דברים מינוריים, ויש לנו פה תוכן סופר רלוונטי לעבודה, ואנחנו ככה יכולים להתקדם. אם מהדברים שהוא אמר מצאנו משהו שמעניין אותנו, יכולים להגיד לו תרחיב לי על הנקודה הזאת, ולכתוב עוד פסקה ועוד פסקה, ואחרי זה להגיד לו תתן לי מאמרים, או שהוא ייתן לכם מאמרים אמיתיים. אנחנו בודקים בגוגל סקולר ופאבמד. אם לא נתן מאמרים אמיתיים, ניקח את המאמרים שכן מופיעים בגוגל סקולר מהחיפוש, ונגיד לו סכם לי את המאמר הזה, סכם לי את המאמר הזה, ככה אנחנו יכולים למצוא גם מאמרים מהשנים האחרונות, סופר דופר, אוקיי?
ככה שבעצם נבנה לנו פה סקירת ספרות בתוך כדי יחסים ותקשורת עם המכונה שלנו, עם המודל שפה החביב שלנו, וזה חוסך לנו ימבה של ימבה זמן ופגז, אין יותר מה להגיד. אוקיי, עכשיו רגע בוא נחזור רגע למצגת, כי הרי אף אחד לא עושה, זאת אומרת רוב האנשים לא עושים עבודה רק על נושא אחד, אלא על קשר בין שני נושאים, הבדלים בין שני נושאים, כאילו בין שני משתנים, זאת אומרת שלא יהיה לנו בתזה רק שחיקה בעבודה, אלא יהיה לנו הקשר בין שחיקה בעבודה למשהו. אז אני בחרתי הקשר בין שחיקה לעבודה לרווחה נפשית. אתם יכולים להגיד הקשר בין שחיקה בעבודה לשעות העבודה, הקשר בין שחיקה בעבודה לאכילת ארטיקים בקיץ, לא משנה מה, אפשר לכתוב לו מה שרוצים, לא משנה התוכן. אז אני אומר לו, חבובי, כתוב לי השערת מחקר על הקשר השלילי בין שחיקה בעבודה לרווחה נפשית. כי הרי ששחיקה בעבודה עולה, הרווחה הנפשית של האנשים כנראה יורדת. אז תכתוב לי איזה השערת מחקר, זה בעצם המחקר שלי, על הקשר בין שחיקה בעבודה לרווחה נפשית, ואני רוצה שתעזור לי גם בזה. כתבתי מבוא על שחיקה בעבודה, כתבתי מבוא על רווחה נפשית, ועכשיו אני צריך בסקשן השלישי לכתוב במבוא על הקשר בין שניהם. אז תראו מה הוא כותב לנו. שחיקה בעבודה תהיה קשורה לרווחה נפשית נמוכה יותר. והוא מתחיל הסברים, ואתם ממש עוד פעם, אנחנו יכולים להכניס את זה למבוא. תראו איזה פסקה יפה. שחיקה בעבודה היא מצב מתמשך של עייפות רגשית, ריחוק וקיפוח רגשיים כלפי העבודה או המטופלים. זה יכול להיגרם ממגוון גורמים, כולל עומס גבוה, חוסר שליטה בעבודה, ככה וככה. שחיקה בעבודה יכולה להוביל למספר בעיות, ירידה בתפקוד, פגיעה ביחסים, בעיות בריאות גופניות ופסיכולוגיות, עלייה בשיעור ההיעדרות מהעבודה ועלייה בשיעור התחלופה. יפה. עכשיו הוא מגדיר לי מה זה רווחה נפשית, מצב של בריאות נפשית טובה, בלה בלה בלה, ואז הוא אומר לי שחיקה בעבודה יכולה להוביל לרווחה נפשית נמוכה יותר במספר דרכים. ראשית, שחיקה בעבודה יכולה להוביל לעייפות רגשית, זאת אומרת הוא ממש בונה לנו פה השערת מחקר, בונה לנו את הרציונל המחקרי, למה צפוי להיות קשר בין שני המחקרים שלנו. כל מה שאנחנו צריכים, וכמובן שאם עכשיו אנחנו צריכים מאמר, אז אנחנו אומרים לו, תן לי מאמר על הקשר בין שחיקה בעבודה לרווחה נפשית, נחפש אם המאמר הזה קיים או לא, כל הדברים שעשינו, בעצם תראו כמה תוכן וכמה מידע הוא מספק לנו. אוקיי, אז תצטט לי את המחקרים האלה שאמרת, מחקר מ-2001 ומ-2009, סביר שהם קיימים, אבל אנחנו בכל מקרה נבדוק את זה בגוגל סקולר או בפאבמד כדי לוודא, ואם הם לא קיימים ראינו כבר איך אנחנו מצליבים בין גוגל ברד ל-Chat GPT, איך אנחנו מוצאים מאמרים קלי קלוטו. יפה. אז זה בעצם המבוא, הסקירת ספרות. אנחנו יכולים לקבל המון תוכן, המון ידע שמגובה במחקרים, וממש להתחיל לבנות את כל הסקירת ספרות שלנו, גם מה כל אחד מהמשתנים, אם זה שחיקה בעבודה, רווחה נפשית, לא יודע מה, איזה משתנה שיש לכם בעבודה. אני אישית מעולמות הפסיכולוגיה, אז אני יכול באמת, יותר קופצים לי דברים כמו דיכאון, חרדה, שביעות רצון, כל מיני דברים כאלה, אבל זה לא משנה מה אתם מביאים, יכול להיות כל דבר. אני נגיד עושה הרבה מחקרים בחינוך, ברפואה, בסיעוד, כל נושא שיכול לבוא, כל נושא שיש לכם בעבודה, פשוט דברו עם החברים המלאכותיים שלנו, הם אחלה חבר'ה, הם יודעים את העבודה והם יכולים לעזור לנו מאוד.